בצהל ימכרו את הדיסק החדש של מאיה בוסקילה בשקם, כנראה שהשירות הצבאי המזורז שהיא עשתה באמת פעל רק לטובתה. בינתיים בוסקילה נפגשה עם כתב מה קורה יובל אברמוביץ', לסגור חשבון עם העבר הלא פטור, ועם החקיינית, כדי לצאת נקייה לדרך חדשה ואלבום חדש. אחרי שנה שבא להופיע בכלל, מאיה בוסקילה חוזרת לעשות את מה שהיא הכי אוהבת. דיבה, זה דיבה. היי, לא דיבה, הגעתי לפה לבד. מתרגשת? אני כל היום חושבת על זה. מאיה, למה את מתרגשת? למה? מאו! מאו! דיבה. וואו. זה אדרנלין מטורף. זה הדבר שבשבילו אני חיה. תודה רבה שבאתם. אני חושב שהשנתיים האלה היו לי מאוד חזקות, אתה יודע, איזושהי תפנית מאוד, מאוד חדה בחיים שלי. המוזיקה מביאה איתה איזושהי תקווה, שאתה יודע שאוטוטו אתה חוזר לבמה, וזה שווה את כל המלחמות בעולם. לא מתחרטת? על כלום. אני לא מתחרטת על כלום. גם היום כשהיא נזכרת בסכסוך הכל כך מדובר עם הסוכן שלה לשעבר רוברטו, הכאב חד ומוחשי. בהתחלה, כשאתה מקבל שקט בפרצוף, אתה מאוד מבוהל. יו, מה עכשיו? הוא נעלמתי לשנה וחצי כבר, אולי ישכחו ממני. עכשיו, ברוך השם, זה, אתה יודע, זה לא קרה. צריך לקחת את האתנחתה הזאת ולדעת שהחיים לא בנויים רק מאטרף אטרף. פתאום גיליתי שיש לי זמן למשפחה שלי, שלא היה לי זמן אליהם, לחברים שלי, שהיו כל כך מלאים עליי ומיואשים ממני. תבין אולי תדר, אני בעצם עוד ילדה, הרגשות שלי רקים עליך, אתה רואה אותי קטנה, אני רואה אותך גדול. ב-2004 יצא אלבום הבכורה שלה, משחק מחור, תוך שלושה שבועות הפך לאלבום זהב, למרות שהמבקרים לא אהבו. באלבום החדש, עוברת שתיקה, היא מורידה טונים, אבל עדיין שומרת על הכל שהביא אותה אלום. טקסטים הם סיפורי אהבה מתוקים. במה הוא שונה מהדיסקים הקודמים? שונה בדבר אחד, הוא קיבל ביקורות נפלאות. אבל השירים החדשים לא מצליחים בינתיים לכבוש את הרדיו. כל פעם שואלים אותי, הכניסו לגלגלץ? לא הכניסו לגלגלץ? הכניסו כבר? זו אותה תחושה של פעם שאיבדתי את הטעם. אני זמרת של העם, מאמי. אני באתי מהתחנות האזוריות. לאחר מכן גלגלץ הזדנבו אחריהם. אז אם הם יאהבו אותי השנה ויפרגנו, כי אני חושבת שאתה יודע, הייתי זמרת השנה אצלהם בסופו של דבר עם שיר שהם סרבו להכניס. ו-common sense זוכה בסוף. שירים טובים זוכים בסוף. חוץ מאלבום חדש, מאיה עשתה השנה תיקון בביוגרפיה כשהחליטה בגיל 31 להתגייס לצבא. סדר היום שלי נראה בערך עם מדים בבוקר, שמלות ערב בערב. היו שחשדו שהגיוס המאוחר הוא בכלל תרגיל יחסי ציבור ולא יותר. אבל את יודעת, יהיו שיגידו שזה צעד יחצני שנועד בעצם לקדם את הקריירה שלך. ממש לא. אני פשוט רוצה להתרום לצבא, מה שאני הכי טובה בו. מאמי, תורך לקום לפטור! אבל מאיה לא נשארת חייבת. הם עושים אותה ככה, נתניאתית... רגע, בוא נמצא מילה עדינה. נתניאתית סתומה מטומטמת. בהופעה היא מספקת לקהל גם טעימה מהקריירה שלה, מהתקופה שהופיעה בחתונות. אבל מגיל 25 השתנו הרבה דברים בקריירה של מאיה, בעיקר באופן שבו היא תופסת את עצמה. להגיד שאתה תמצא ותקבל היום מאיה שקטה, מתונה, לא. אני קצת מטורללת. וקצת פרובוקטיבית, וקצת יוצרת פרובוקציות, לא במתכוון, באמת שלא. אני מודה שאני יוצרת פרובוקציות. אני יכולה להגיד לך את הסוד שזה לא במתכוון. למדונה מותר, אז גם לי. נקלט באילנות גבוהים.